בוקר טוב לכולם, אנחנו לומדים היום בעזרת השם תלמוד עשר ספירות. אנחנו לומדים בחלק ט' ו' שיעור מספר 39, עמודים 1000 תש"ג 1000 תשס"ד, ואנחנו נמצאים בעוד קל"ט. מה למדנו בשיעור הקודם? למדנו שלאחר שהנקבה קיבלה השלמת כלים מאימא דרך הזעיר אנפין בעשרת ימי תשובה, אז היא נהייתה גדולה כמו הזעיר אנפין. כדי שהמלכות תוכל לקבל השלמת כלים, מה זה השלמת כלים? מנצפח. איזה מנצפח? דה אימא, שזה מסכים של כמו הכוח של אימא, שזה מה אימא יודעת לעשות להוליד. אז היא מקבלת מסכים דה אימא שהם מביאים אותה, אבא ואימא מביאים אותה אל הזעיר אנפין, דהיינו מעלים את ההוד לנצח, שעוד זה נקרא מלכות, מעלים אותה לנצח, כך ששניהם יכולים לקבל מתפארת. ואז הם נקראים בית המאורות הגדולים, לצורך השלמת כלים. לאחר שקיבלה השלמת כלים, אז היא כבר גדולה כמור. וזה בערב יום הכיפורים, כשהיא סיימה לקבל השלמת כלים ממנו. האם היא יכולה כבר לבוא ולקבל את האור ביום הכיפורים? אחרי שכבר היא מאוד מאוד רוצה ויש לה ידיעה ברורה או הרגשה ברורה מה אני רוצה? התשובה היא שלא. היא עדיין לא יכולה. מדוע? מה חסר לה? יש לה השתוקקות, יש לה השלמת כלים, אבל אין לה היגיון אמוני. איך נקרא היגיון אמוני? צלם, אין לה צלם. ועד שלא תקבל את ההיגיון הזה, שזה נקרא היגיון של אורח בעולם, היגיון של השפעה, כמו שמקבלים בסוכות, אז היא לא תוכל לקבל את האורות, כי אם היא תקבל בהיגיון לא נכון, אז היא תפגום באורות. כדי לקנות את ההיגיון הזה, אז היא עשתה פעולה ביום הכיפורים. היא הולכת ועולה עד נעילה, ששם היא מושכת אורות, אבל לא מקבלת. אלא דוחה אותם, כמו צמצום. ומקבלת מזה כוחות פוטנציאליים כדי לייצר היגיון חדש. מה זה ההיגיון הפוטנציאלי? זה מסכים. מסכים של השפעה, כוחות של אמונה. והיא מביאה אותם לידי ביטוי בסוכות. היא משתמשת במסכים האלה, הפנימיים, כדי לבנות בסוכות את הכלים האלה של הראש, שהם נקראים כלים אמוניים, מגיונות חדשים. אתה רוצה לשאול? מדי היגיון אורח? מה? היגיון אורח. מה זה היגיון של אורח? שאני יודע שיש בעל הבית בעולם, שהוא הקדוש ברוך הוא ואני רק אורח. אז אני צריך להגיד שכל מה שעשה בעל הבית לא עשה אלא בשבילי. כך אומר אורח טוב, שלא מתלונן על בעל הבית. כל מה שהוא עושה, הוא עושה בשבילי. אבל אני לא יכול לחשוב שזה שלי. זה בשבילי, אבל זה לא שלי. לכן אני צריך להתייחס לברואה יתברך בצורה של אדיבות, נכנעות, זה לא שלי, זה שלו, ואני צריך להשתמש בזה עבור, בשביל היחד בינינו. היות והנקבה מושכת את האורות האלה מאימא, על כן גם מצב זה שהיא מושכת את האורות ביום הכיפורים נקרא בית המאורות הגדולים. אולם זה כבר מציאות של פנים, דהיינו קבלת אורות. אז אנחנו רואים פה ג' מצבים של בית המאורות הגדולים. ג' מצבים של בית המאורות הגדולים, וזאת הייתה מסקנת השיעור בשיעור הקודם. הראשון בערב ראש השנה, שזה נקרא בית המאורות הגדולים. מצד מה זה נקרא בית המאורות הגדולים? להסדר. נכון, אומר להסדר, מצד נוקבה גדולה. מצד נוקבה גדולה זה נקרא בית המאורות הגדולים. כי נוקבה קטנה ודאי לא הייתה בית המאורות הגדולים, כי היא לא נמצאת שם, אלא במצב של עיבור.
המצב השני הוא בערב יום הכיפורים, מבחינת השלמת כלים, שכבר גמרה לקבל השלמת כלים ונמצאת כבר במקומה, גם נוקבה שנקראת רחל, נמצאת בהשלמת כלים. המצב השלישי זה ביום הכיפורים, ובעיקר בנעילה, מצד האורות שנקראים פנים. ובכל אחד מהמצבים האלה, היא צריכה למעט את עצמה. ואם היא לא תמעט את עצמה, היא לא תוכל לקבל את ההערה. אז עד פה למדנו בשיעור הקודם, ובעיקר, אני מבקש שנזכור, את ג' הבחינות הללו, של השלמת, של המצב של בית המאורות הגדולים. כי בכתבים כתוב באופן כללי בית המאורות הגדולים, כל פעם מדבר על מקום אחר, אנחנו רואים לכאורה סתירות בין המקומות, אבל אין סתירה, כל פעם מדבר על מצב שונה. פעם היא נוקבה הגדולה, פעם היא רחל, ושניהם מצד השלמת כלים, ופעם מצד קבלת האורות, שזה נקרא בית המאורות הגדולים של יום הכיפורים. ובעיקר של בחינת הנעילה. קוף למתת. בקוף למתת מבאר שמה קורה באבא ואימא, נושא קצת חדש, מה קורה באבא ואימא כשזון צריכים לעלות אליהם. אז אנחנו רואים שיש התחלפות המוחין באבא ואימא לצורך מוחין דנשמה לזון. ואומר כך, כשנכנסים מוחין דה אבא ואימא בזירנפין, הנה אבא, מצד עצמו, יש לו חוכמה ובינה וחסדים וגבורות. הוא כנגדן באימא. גם באימא יש חוכמה ובינה וחסדים וגבורות. כשנכנסים בזירנפין, אז אבא, חוכמה וחסד שבו, מצטרפים עם חוכמה וחסד דה אימא. ומתלבשים בנעי שלו. זאת אומרת, מי זה חוכמה וחסד? זה הימין של אמא. הימין של אמא מצטרף לאבא. למי באבא? לחוכמה וחסד דאבא. כי איך הולכים המוחין? חוכמה, אני אצייר את זה, התחלפות המוחין דה אבא ואמא. אז זה אומר לנו כך, כל מוחין, למשל של אבא, יש לו חוכמה אשת חוכמה, לא טוב, מאתגרים אותי היום. אוקיי, בוא נעשה שחור. חוכמה, בינה, ובדעת, יש לנו שהיא מחולקת לחסדים וגבורות. זה אצל אבא. אצל אמא אותו דבר. אצל אמא יש חוכמה, בינה ודעת.
הדעת של אמא, גם יש לה חסדים וגבורות. מה זה התחלפות המוחין? לוקחים את בחינת הימין של אמא, שזה ימין שלה, ומעבירים אותו לפה. חוכמה וחסדים. חוכמה וחסדים של אמא, שזה בעצם ימין דאמא, וזה נקרא ימין דאבא. לוקחים את בחינת השמאל דאמא ומעבירים אותה לכאן. בינה וגבורות, שמה זה יהיה הבינה וגבורות האלה? זה יהיה שמאל דאבא, ובינה וגבורות של אמא יהיה שמאל דאמא. אז מה קיבלנו? קיבלנו שאבא מורכב אחרי ההתחלפות, אז כבר אין לנו את הבחינה הזאת. הבחינה הזאת היא מתבטלת כי היא עברה למעלה. אז נשאר לנו למטה מצד אבא, אחרי ההתחלפות, יש לנו את אבא ואמא. אז אבא מורכב מימין דאבא וימין דאמא. זה לאחר ההתחלפות. ואמא מורכבת משמאל דאבא ושמאל דאמא. מה זה שמאל וימין? זה חוכמה וחסדים. חוכמה וחסדים זה ימין, בינה וגבורות זה שמאל. אז אנחנו רואים שלאבא ואמא, לאחר ההתחלפות, אבא לקח את כל הימין, ואמא לקחה את כל השמאל. עכשיו, כשזירן פין ונוקבה, עולים לקבל, אז זירן פין עולה לאבא, והנוקבה עולה לאמא. אז היא מקבלת אחרי התחלפות המוחין. אז קודם מתחלפים המוחין באבא ואמא, ואחר כך זירן פין ונוקבה עולים לאבא ואמא, ומקבלים מהתחלפות המוחין. זה מה שאומר לנו פה בכתוב, בואו נראה את זה עוד פעם בכתוב, ואז יהיה לנו יותר ברור. אז הוא אומר, וכשנכנסים בזירן פין, אז אבא, חוכמה וחסד שבו, מי זה חוכמה וחסד? ימין של אבא. למה חוכמה וחסד? כי זה חוכמה והחסדים מהדעת. כי הדעת מורכבת מחסדים וגבורות. מצטרפים עם חוכמה וחסד אימא, מתלבשים בנהי שלו. מה זה מתלבשים בנהי שלו? בלבושי מוחין. כי אבא, כשהוא נותן לזירן פין, העליון נותן לתחתון תמיד מצד הנהי שלו. מה זה הנהי? הוא עושה זיווג דרכה לצורך התחתון, ונותן לו מסוג של היגיון שהוא עושה בשביל התחתון. מה זה היגיון? תמיד סוג של אור חוזר. כי הרי כל אור מתלבש באור חוזר. אז כשהעליון עושה זיווג דעקה, אז המלכות נקראת נהי. למד בסוד ג' לדרי צרון רופצים עליה. אז הנהי האלה זה האור חוזר שהעליון עושה לתחתון. אז תמיד כשאנחנו אומרים שמישהו נותן, העליון נותן לתחתון איזשהו ידיעה או איזושהי מתנה, הוא מלביש את זה בהיגיון שמתאים לתחתון. מה זה ההיגיון הזה? נקרא נהי או צלם. אז הוא אומר שהם מתלבשים בנהי שלו. זאת אומרת, החוכמה והחסד, שזה המוחין, מתלבשים בנהי של אבא כדי לתת לתחתון. אילן שואל, מה גורם להתחלפות המוחין באבא ואמא? הביקוש של זירן פין את המוחין. כשהם עולים אליו למעלה לבקש מוחין, זה גורם להתחלפות המוחין באבא ואמא כדי לתת לתחתון. ובינה וגבורה שלו, של מי? של אבא? אני קורא למעלה, כן? בעמוד 1000 תש"ג.
ובינה בגבורה שלו, זה השמאל של אבא, שמבחינת הבן שלו, עוברים לאמא. מצטרפים עם בינה בגבורה דאמא, בנהי שלה. ואז אבא ואמא כלולים ממה ובן. שלאחר ההתחלפות, אבא כולו מבחינת מה, ואמא כולה מבחינת בן. ואתם אם נסתכל שוב על הציור, אז כשאנחנו אומרים ימין ושמאל, אז הימין נקרא צד מה, והשמאל שלו נקרא צד בן. למה? זה גם צריך לדבר, לא לעכשיו, אבל יוצא לנו שכל אבא הוא בחינת מה, כי ימין זה נקרא מה, וכל אמא היא בחינת בן. בן זה נקרא גבורות או שמאל, או מה שלקחו לתקן מעולם הניקודים. אז זה אנחנו צריכים לזכור. בהתחלפות המוחין, כשהם עולים לאבא ואמא, לא אחר כך כשהם במקומם, כשהם עולים לאבא ואמא, אז אבא כולו מה, או כולו ימין, ואמא כולה בן. אוקיי? למדנו את זה למעלה, בואו נלמד את זה באור פנימי. עוד כפלא מתת, אור פנימי. כשנכנסים מוכנים את זה, זה אבא ואמא בזירה פנימי. אז שואלים טכנית זה ברור, מה זה התחלפות המוכין? מהותית או השקפתית? מה זה אומר ההתחלפות הזאת? זה אומר שלמשל אם אבא ואמא צריכים להעביר איזשהו רעיון, איזושהי שכל למשל ורגש. אז אני לא מעביר אותו דבר, לפעמים אני רוצה להעביר דברים שכליים, לפעמים דברים, דברים שהם דברים ללב או לרצון. אז אנחנו רואים שכאשר אתה עצמך, יש לך שני צדדים במוח, והם משולבים. כשיש לך איזושהי מחשבה עם עצמך, זה משולב. גם מצדדים של ימין, של איזשהו סוג של השראה ואומנות והתחברות והשתתפות עם הדבר, מצד שני יש לך גם צד טכני, ברור, מדויק, מסודר, ואתה צריך לשלב את שני הדברים. אז אצלך הם משולבים. עכשיו, כשאתה בא לתת לתחתון, אז אתה צריך להסתכל למה אתה נותן. אם אתה רוצה לעורר בו השתוקקות, אז אתה צריך לדבר איתו יותר מקו השמאל, כי אתה צריך לעורר בו חסרונות. ואם אתה רוצה לתת לו מצד הימין, אז אתה צריך לתת לו הערה. לכן לימין, שזה צד השכל, אז אתה נותן לו שכל, היגיון. וכשאתה רוצה לתת לו בשמאל, בצד הנקבה שבו, אז אתה נותן לו חסרונות. וזה מה שנתנו לנקבה. לנקבה נתנו חסרונות, ולזירם נתנו ידיעות או חסדים. צריך לדבר על זה קצת יותר, כי זה שונה אם זה נתינה מעליון לתחתון, או שזה קורה בתוך האדם עצמו. כי בתוך האדם עצמו יש התחלפות המוחין באלכסונים. אבל זה הרבה מאוד מה לדבר מזה. בהתחלה קצת ללמוד את זה בתורה טכנית, אחר כך לראות יותר. אז אני קורא שוב, בעוד קוף למתת. כשנכנסים מוכין דאבא ואמא בזירה אמפים וכו', אז אבא חוכמה וחסד שבו מצטרפים עם חוכמה וחסד אמא. מסביר, פירוש. כי אבא יש לו מה ובן. יש לו צד המה. כי יש לו הצד הימין דקומת בינה דמה. מה זה צד המה של אבא? כתר וחוכמה וזירנפין דבינה דמה. זוכרים את זה? זוכרים? זוכר רפאל? ככה ככה. ומצד השמאל יש לו וק דחוכמה דבן. שזה צד הבן שלו. מדוע לא זאת? צריך להגיד זאת, לא וק. לא במקצוות אלא זין תחתונו. כי צריך להחשיב גם את התבונו. ומבחינת, כנראה שהוא לא מחשיב פה את יסוד, מדבר רק מצד האבא למעלה. ומבחינת חסדים וגבורות, ומבחינת חוכמה ובינה, חסד וגבורה שלו. כי חוכמה וחסד שהם ימין דאבא, הם מבחינת מה שלו. ובינה וגבורה שהם שמאל דאבא, הם מבחינת בן שלו. לא יודע אם להיכנס לזה או לא. ועל דרך זה אימא, שלמה ובן, כי יש לה צד שמאל,
לקומת בינה דמה. ויש לה היית אתה, מה זה צד שמאל לקומת בינה דמה? בינה ומלכות זה בינה דמה. ויש לה היית אתה, היית תחתונות, היית תחתונות, משמע ללא התבונה. היית תחתונות זה בינה דבן. והם בחינות חוכמה ובינה, חסדים וגבורות שלה. כי חוכמה וחסד, שהם בימין שלה, הם בחינת מה דאימא. והבינה וגבורה, שהם שמאל שלה, הם בחינת בן דאימא. אז עד לפה, טוב, בוא ננסה להסביר את זה קצת, שלא תראו שזה דברים הזויים. פתאום התחיל לדבר איתנו על מה ובן, אז אני אסביר את זה גם דרך מה ובן. מה? יש ציור מוכן. הנה הציור. בכל בחינה, בעולם הצילות, יש לו את צד המה וצד הבן. למשל לעתיק, צד המה שלו הוא כתר. כי הוא לקח מהרשימות את הכתר, ומה הוא לקח לתקן מעולם הניקודים? את כל מה שכתוב כאן. הוא לא מעניין אותנו כל כך, גם לא הריחנפין. הריחנפין הוא חוכמה, ומבחינת מה שהוא לקח לתקן מהבן, זה את החבדה כתר. הוא גם לא מעניין אותנו. מי מעניין אותנו כרגע? מעניין אותנו בינה. שבינה, הם מבחינת אבא אילה, אמא אילה, ישראל סבא ותבונה. אז בינה עצמה מתחלקת. לא מסופר, לא מסומר. אז אמא עצמה מתחלקת. למה אמא מתחלקת? היא מתחלקת לכתר, חוכמה, שהם מבחינת אבא. אמא היא בחינת בינה, אמא אילה. ישראל סבא הוא בחינת זעיר אנפין. ותבונה היא בחינת מלכות. כל זה מצד המה ששייך לבינה. בינה עצמה מתחלקת לכתר חוכמה, בינה זעיר אנפין ומלכות. והפרצופים אבא ואמא ויסות מצד המה, אז אבא אילה הוא כתר וחוכמה. אז אבא וישראל סבא זה כתר חוכמה וזעיר אנפין. הם לקחו ואב תחתונות זה אבא ומלכות שזה הדין. עכשיו אם מדבר רק מאבא ואמא, אז הוא מדבר שאבא אילה הוא כתר וחוכמה, והוא לקח לתקן את ואב תחתונות זה אבא, זה צד הבן שלו. ומצד אמא, מצד המה שלה היא אמא אילה, היא בינה דבינה, אבל מצד מה שהיא לקחה לתקן זה היא תחתונות זה אמא. וברגע שהוא רוצה להתחלף במוחין, אז אבא לוקח את צד שלו וצד של אמא הילה, מצד הבינה. אז הוא לוקח את אבא הילה רק את צד אמה. והיא לוקחת, אמא הילה לוקחת את אבא ותחתונות אבא והיא תחתונות אמא. וזו ההתחלפות. כי איך בנוי האבא? הוא בנוי מימין ושמאל. והאמא בנויה מימין ושמאל. אז אבא לוקח את הימין של אמא, ואמא לוקחת את השמאל של אבא, את הבן של אבא. ואז יוצא שלאבא יש אבא אילה ואמא אילה, את צד אמה, ואמא לוקחת את צד הבן. כשהם לא בנויים ככה באופן רגיל. באופן רגיל, אבא הוא אבא אילה ובב תחתונות אבא, מה שלקח לתקן מנקודים, ואמא אילה, מה שלקח לתקן מנקודים, זה תחתונות אמא. אבל בהתחלפות הם מתחלפים. שהוא לוקח את כל צד אמה והיא לוקחת את כל צד הבן. באופן רגיל, לכל פרצוף יש מה אובן שלו. זה מה שאמר עד כאן. כשנכנסים המוחין את הנשמה בזעיר אנפין, שם מזיווג אבא ואמא הנ"ל צריכים להידע בה עם החוכמה בינה חסד וגבורה שלו, להתלבש בזעיר אנפין עצמו, דהיינו בימין שבו. וכן הידי אמא, אם החוכמה בינה, החסד וגבורה שלה, להתלבש בנוקבה שבגופו, זה זעיר אנפין, שצד שמאל שבו.
וזה אי אפשר. אז הוא נותן פה סיבה תכליתית, בדומה לשאלה של אילן, כי אילן שואל, מה גרם לזה? מה גורם להתחלפות הזאת? אז הוא אומר, מה שגורם להתחלפות הזאת, זה זה שזירנפין, אם רוצים לתת לו אור לזירנפין, צריכים לתת לו צד ימין, אבל הוא מעורב עם הנוקבה. אם אבא מעורב גם עם צד הבן שלו, הוא לא צריך עכשיו את צד הבן זירנפין, זירנפין צריך רק את צד הימין. וכן היא דימה, אם אחורה בינה וחסדים וגבורות שלה, להתלבש בנוקבה שבגופות את זירנפין, שהיא צד שמאל שבו, וזה אי אפשר. כי רק אבא ואימא, שהם פרצופים מיוחדים, יש בכל אחד מהם האובן. אבל הזירנפין והנוקבה שבגופו, הם רק פרצוף אחד, אז אין בכל אחד מהם האובן. יש את זירנפין שהוא מה, ואת נוקבה שהיא בן. אבל אבא ואימא, לכל אחד מהם יש מהאובן. אז איך הוא ייתן להם? הוא לא יכול לתת מהאובן למישהו רק מה. כי זירנפין הוא רק צד המה. אז הוא צריך לתת לו רק את צד המה לזירנפין, לנוקבה שבגופו. הוא צריך לתת את צד הבן, אבל הוא לא יכול. כי לאבא יש מהאובן, ולאמא יש מהאובן. אז חייב שאבא יהיה רק צד מה שייתן לזירנפין, ואמא תהיה רק צד בן שתיתן לנוקבה. כי הם מעורבבים ביניהם, וזירנפין ונוקבה הם לא מעורבבים. נמצא שהימין של הפרצוף שהוא זירנפין הוא רק מה בלבדו, והשמאל שבפרצוף שהיא הנוקבה שבגופו היא רק בן בלבד. ואיך התלבש חסד חוכמה בינה, חסדים וגבורות דאבא, דהיינו המוחין שלו, שמה הוא בן בזירנפין שכולו רק מה. אם זירנפין הוא כולו מה, איך יקבל מאבא שיש לו מה הוא בן? ואותו דבר, וכן איך התלבש חוכמה בינה, חסד וגבורה דאמא, דהיינו המוחין דאמא שיש להם מה הוא בן, איך הם התלבשו בנוקבה? נוקבה כולה בן. אז חייב שיהיה להם משהו יותר נקי מלמעלה. שבגופות הזירנפין שהיא כולה בן. אולי ניתן על זה משל, אם באים שני אנשים, והם באים למסעדה. במסעדה הזאת נותנים שתייה ואוכל, וגם במסעדה הזאת נותנים שתייה ואוכל. אבל מי שבא לבקש, בא לבקש, אחד בא לבקש רק שתייה, ואחד בא לבקש רק אוכל. אז אם ייתנו לו שתייה, כשהוא רוצה לבקש רק אוכל, אז זה לא טוב לו, זה מפריע לו. ואם הוא בא לבקש רק שתייה ויתנו לו אוכל, זה מפריע לו. אז מה יעשה? יתחלפו. אחד ייתן כל המסעדה הזאת, ייקח את כל האוכל, יעבירו למסעדה אחת, ויקחו את השתייה ממסעדה אחת ויעבירו למקום השני. זה שצריך לקבל שתייה, ילך למסעדה שמקבלים שתייה, למסבא שמקבלים שתייה. המוזג, איך הוא נקרא זה? לברמן, כן. ילך לברמן, יבקש שתייה. אתה היית ברמן פעם? אוקיי. והשני ילך למסעדה לקבל אוכל, בלי שתייה. אותו דבר קרה פה. זירנפין, מה הוא רוצה? הוא רוצה רק את צד המה, הוא צד המה של הפרצוף. אין לו צד בן, אבל לאבא ואמא יש צד מה הוא בן. לאבא לבד יש צד מה הוא בן. הוא אומר, אז אני לא יכול להיות מה הוא בן, אם אני רוצה לתת לו רק מה. כי יש לי את שניהם, אני צריך לחתוך אותם. ניתן את כל צד הבן לנקבה. ואני אקרמן את כל צד המה. ואז כשיבוא אליי זירנפין שרוצה רק מה, יהיה לי מה לתת לו. אני לא אתן לו משהו מורבב, זה לא טוב לו, לא בריא לו. ואותו דבר עושה צד הבן. עוד משפט פה, וזה אי אפשר שזירנפין יקבל מבן, בית שכולו מה, ואני כבר שבגופו תקבל ממה, בית שכולה בן. לפיכך בית התלבשות אני דה אבא. ואימא, בזירנפין ואני כבר שבגופו, מתחלפים בהם המוחין שבן, שבמוחין דה אבא שהם בינה, וגבורה שלו, באים בנהיד אימא. לא, זה לא ככה בדיוק. לא מדובר, כשאומר בנהיד אימא, לא מדובר על צד התחתון של אימא. כי זה לא יצטרך, הרי בן דאבא הופך להיות במקום מה שהוא העליון באימא. למה שאומר נהיד אימא, הכוונה אותו חלק שאימא נותנת לנו כבר, שבנת אחוריים שלה או לבושי מוכין שלה. הם באים הנהיד אימא, בלבושי מוכין דה אימא. ומה שבמוכין דה אבא, דה אימא, שבחומה וחסד שלה, באים בנהיד דה אבא. ונמצא בנהיד דה אבא, שזה הסיכום, נמצא בנהיד דה אבא, בין בחינות של מה? שהם חומה וחסד שלו ושל אימא. וכן בנהיד אימא, בין בחינות של בן,
שהם בינה וגבורה דאבא, ושל עצמה. ונמצאים, מסכם, המוכין שאשר בני דאבא, מה זה בני דאבא? בלבושי מוכין שאבא נותן, אז זה נקרא ני דאבא, הם כולם, מה? דיינו בית פעמים חוכמה וחסד, חוכמה וחסד דאבא וחוכמה וחסד אמא. והמוכין שבני דאמא, דיינו בלבושי מוכין של אמא, שנותנת לתחתון, הם כולם בן, דיינו בית פעמים בינה וגבורה. בינה וגבורה דאבא ובינה וגבורה דאמא. ואז מתלבשים ני דאבא בזירה בן שכולו מה? בני דאמא בנו כמו שבגופו שכולה בן. וזה אמרו, מה שכתוב למעלה, אז אבא, חוכמה וחסד שבו מצטרפין, עם חוכמה וחסד, זה אמא, הוא מתלבשים בני שלו, ובינה וגבורה שלו מצטרפים עם בינה וגבורה, דה אמא בני שלה, דהיינו, כמבואר, כדי שנהי דה אבא, נהי דה אבא, הלבושי מוכין של אבא, יחילו בתוכם, יכולו להתלבש בצד ימין, דה זעיר אנפין, שהוא בחינתו עצמו, שכולו מה? ונהי דה אימא, יוכלו להתלבש בצד שמאל דה זעיר אנפין, שכולו בחינת הנוגבו שבגבו שכולה בן. בקיצור, מה אומר כאן? אימא אבא ואימא, שבכל אחד מהם יש צד של זכר ונקבה, גם באבא וגם באימא, ובאים הבן והבת אליהם, אז אבא יקבל את הצד, הזכר ויתן לבן, והאמא תקבל את צד הנקבה ותיתן לבת. זה הכל, זה מה שאומרים. כן. מתי זה קורה החילוף הזה? באיזה מדרגה? פה הוא אומר על קומת נשמה, אבל זה נכון גם בקומת חוכמה. אבל פה הוא אומר בקומת נשמה. נשמה להשלמת כלים דחיה. נשמה והשלמת כלים דחיה, ומוכין את החוכמה גם ככה, או שגם כבר זה משתנה בחזרה? גם מוכין את החוכמה ככה. בעצם כל השפעת מוכין, חוץ מהקביעות. בערך. בערך, כי זה שונה כשזה הם למעלה, הם מתחלפים חזרה כשהם באים למטה. זה גם ככה מורכב. רק במצב עלייה, כן. כשהם עודים למטה זה עוד פעם מתחלף. כן. מצד המה הוא בין, זה מצד האיזון של ה... מצד מה? מצד האיזון של הפרצוף, כאילו אם אתה, אם עושים רק צד המה, זה צד הגבורות יותר מדי. חסדים, צד המה זה חסדים. צד המה זה חסדים, צד המן זה גבורות, אוקיי. זה לא עניין של יותר מדי או פחות מדי. פשוט זירנפין ונוקווה בנויים בצורה כזאת, שזירנפין הוא מה, ונוקווה היא גבורות. אבל באבא ואמא הם לא בנויים ככה. באבא ואמא לכל אחד מהם יש חסדים וגבורות. ובגלל שלאבא יש חסדים וגבורות, והזעירנפין הוא רק חסדים, אז הוא לא יכול לקבל חסדים וגבורות, הוא צריך חסדים. אז לכן צריך את ההתחלפות הזאת למעלה. כי הטבע של אבא חסדים וגבורות, והטבע של אמא חסדים וגבורות. עכשיו באים מזון מלמטה, זעירנפין ונוקווה שלו, והם לא בנויים ככה. הם לא בנויים שזעירנפין יש לו חסדים וגבורות ולבינה חסדים ולנוקווה שלו חסדים וגבורות. אלא הנוקווה היא גבורות, והזעירנפין, צד הזכר שבו הוא חסדים. אז לכן כשהם עולים למעלה, אז הבבים צריכים לשנות את טבעם לפי התחתונים. כי להם הם באים לתת. זה לא שהם בטבעם, הם לא משתנים מצד עצמם, הם משתנים כלפי התחתון. אוקיי. קופמן, אני יודע שזה לא ברור עוד כל כך במה משתמשים בזה, אבל לא נורא. תדעו את זה, זה לא משתמשים בזה הרבה מאוד, אבל משתמשים בזה קצת. גם בחלק ח', גם פה בחלק ט'ו, לא נשתמש בזה הרבה מאוד. אבל כדאי לדעת את זה. זה פותר הרבה בעיות אחר כך בהבנות של מקומות שלא מסתדרים בכתבי הארי. קופמם. כי קודם לכן, או אולי קצת נגיד, איך אפשר להשתמש בזה בחיים? כשבן אדם בא ומעביר אינפורמציה ואומר לו, אדם, עכשיו מה שאני עושה, אני רק בא לקבל את הנתונים, והוא מתחיל להכניס כל כך הרבה רגשות בסיפורים שלו, מספר מה הוא הרגיש, ואומר לו, אני כרגע לא מעניין אותי, זה מאוד מעניין מה אתה מרגיש,
זה כשאני שב איתך על קוסטה עם מוזיקה, תספר לי גם את הדברים האלה. אבל עכשיו, קודם כל תגיד לי מה קרה. אל תספר לי עכשיו סיפורים, תגיד לי מה קרה. תעזוב את הרגל שלך רגע בצד, תעזוב את עצמך בצד, רק תספר לי מה קרה. בן אדם מתחיל לספר, והוא מתחיל לערב כל כך הרבה רגשות, ומה היה, ומה הוא הרגיש, ומה הוא אמר לו, ומה הוא חשב על זה פעם. רגע, רגע, אני לא צריך את כל זה. כרגע תספר לי רק את הנתונים. ובני אדם לא יודעים לעשות את ההפרדות האלה. פה בעולמות העליונים כן יודעים לעשות את ההפרדות האלה. יש לפעמים צריך לספר רק את הדבר. לפעמים, כן, אני רוצה לשמוע מה הרגשת. לפעמים, זה לא מעניין אותי אפילו הדברים הטכניים. אני רוצה לשמוע מה הרגשת. מה הרגשת, מה עבר עליך. כשבא ילד מהבית הספר ואני רוצה לדעת מה הוא הרגיש, או מה הוא הרגיש בטיול, אז זה לא מעניין אותי רק מה קרה. אלא מעניין אותי גם מה הוא הרגיש בתוך מה שקרה. זה, את זה אני מבקש ממנו לספר. ולכן לפעמים השיח הוא שיח רגשי, לפעמים השיח הוא שיח טכני, וצריכים לדעת לשלב ביניהם, לדעת מתי כך, מתי כך. יש פעמים שזה גם משולב, אבל מתי זה משולב, זה כבר נקרא דעת, שזה משולב, ועוד לא הגענו לדעת, אז עוד לא דיברנו על זה, אבל כאשר צריכים לעשות את ההפרדה הזאת. לפעמים הלימוד הוא לימוד, כמו פה, טכני. לא כל הזמן לרוץ למה אני ומה אני מרגיש מזה. קודם תלמד מה זה. שזה ימין. אחר כך תערב את עצמך ותראה איפה נקודת ההשתקעות שלך ומה השאלות שלך בזה. זה למשל צורה אחת שאפשר להשתמש בידיעה הזאת. עוד קופמן. כי קודם לכן היה אבא כולומה. ואמא כולבן. מתי זה קודם לכן? מתי קודם לכן? בשעת המוחין, בשעת הזיווג למוחין דזיר אנפין. שאבא ואמא, אחרי ההתחלפות, שאבא ואמא נמצאים במצב עלייה, אז ממילא אבא כולו מה ואמא כולה בן. אז לשמה צריך התחלפות? התשובה היא בהמשך, שכאשר יורדים למקומם, אז שוב אבא כולו ממה ובן. לכן אמא, לכן צריך את ההתחלפות. והקשנו קצת על התירוץ הזה, כאשר לא מקבל נשמה, כאשר זירנפין מקבל נשמה, אבא ואמא במצב עלייה, אז אבא כולו מה ואמא כולה בן. אז למה צריך התחלפות? התירוץ הוא שהנתינה לתחתון ממצב הקבוע ולא ממצב העלייה. זה היה מפרצוף פנימי של אבא ואמא לצורך זון, שהוא במצב הקבוע, למרות שהם בעלייה. או מהגוף הנקרא נהי. הבנת דוד? לא הבנת. אם אתה לא הבנת, אז בעיה. טוב, לא משנה. כי קודם לכן היה אבא כולו מה. ואמא כולה בן. מה זה קודם לכן? כשהם היו במצב עלייה. ואתה, שנתחלפו ונמזגו כנל, דיין שאבא לקח כולו מה ואמא כולה בן. לכן ויכנסם תוך זירנפין נמצא כי חלק חוכמה וחסד אבא ניתנים אל הזכר מה שבזירנפין. לכן חלק חוכמה וחסד זה אמא שגם הם מבחינת מה כאן נזכר. אך בינה וגבורה דה אבא, בינה וגבורה דה אמא, ניתנים לצד הנוקבה, שבזירן בין עצמו. הנקראת מלכות שבגופו עצמו. טוב, זה הוא אמר כבר בפעם הקודמת, באות הקודמת. בואו נראה מה הוא מוסיף לנו כאן למטה. גוף מהם. קודם לכן, היה אבא כולו מה ואמא כולה בן. כלומר, בעת יציאת המוחין דזירנפין ואבא ואמא, מה זה המוחין דזירנפין ואבא ואמא? מה שאבא ואמא עושים זיווג לצורך זירנפין. שאז עולים אבא ואמא לגר דאריך. הרי אם הם רוצים לתת מוחין לזירנפין, וזירנפין עולה אליהם, אז הם צריכים לעלות גם למקום גבוה יותר. ומזדווגים על המן דמזלין, על מוחין דחוכמה. זה נקרא המן דמזלין. בשביל להשיג אור הפסג. כנ"ל בחלק הקודם. היה אז נעשה אבא כולו מה? דהיינו, שמקבל שם קומת חוכמה דמה. כמו שהם, הגר דאריך. ואמא כולה בן. דהיינו, שמשיגת שם קומת חוכמה דבן. על ידי כפיפת
ראש העתיק למקום, ראש דרך העתיק. כמו שדבר בחלק הקודם. מה אמר עד כאן? הוא אומר, כשזון, זה רמפי ונוקבה שלו, עולים לאבא וימא לקבל מוכין, אז אבא וימא גם צריכים לעלות. לאן? לאריך אנפין. אז כשהם עלו לאריך אנפין, הוא אומר, במצב עלייה, אז יש להם התחלפות למעלה במצב עלייה. אם יש להם כבר התחלפות במצב עלייה כשהם למעלה, אז תשאל שאלה, אז מה אתה אומר שהם צריכים לעשות התחלפות המוחין? מעצם זה שהם עלו לאריך אנפין, הם עושים התחלפות המוחין. למה אתה צריך להגיד שהם עושים עוד תהליך של התחלפות המוחין? שואל, הרי בשעת הזיווג למוחין דזיר אנפין, אין כלל בחינת בן באבא. והוא כולו מה? הרי הוא נמצא במצב עלייה. במצב עלייה, אריך אנפין כולו מה? ואין בחינת מה באמא, והיא כולה בן. אז מה אתה אומר שצריכים להתחלף? וכאן מוכיח הרב, שכן צריכים המוחין להתלבש בזיר אנפין. שני דאבא צריכים להלביש המוחין דאבא. מת הזיווג, שהם כולה מה? וכן אימא צריכים להלביש המוחין דאמא. בית הזיווג שהם כולם בן, אומנם. בית ירידת הבבים עלי מקומם מגרון ולמטה דאריך, שזה מקומם הקבוע. הנה הם חוזרים לקומת בין אדמה. ושוב מתחלק הבן בין אבא לאמא. זאת אומרת שלאבא יהיה מה הוא בן, וגם לאמא יהיה מה הוא בן. שאבא נוטל לבחינת הבן שלו את הווג דה חוכמה דה בן. ואמא נוטל היי תחתונות מגבורה או למטה דה בין אדה בן. כאן עוד. למה רק אי, דוד? נכון, חסד בעתיק. ונתבהר בחלק הקודם, שאין זיר אנפין מקבל המוחין דה נשמה מאבא ואמא. אלא, אחר חזרתם למקומם עצמם, מגרון ולמטה דה אריך. זאת אומרת, הרי כדי שזיר אנפין יקבלו נשמה מאבא ואמא, אבא ואמא חייבים לעלות למעלה, לאריך אנפין. הם לא יכולים ממקומם לתת נשמה, כי זיר אנפין צריך לעלות למקומם, אז הם צריכים לעלות להיות במצב עלייה. אז הוא אומר לא, לא ככה, אלא אין זיר אנפין מקבל למוחין דה נשמה מאבא ואמא, אלא אחר חזרתם למקומם, מגרון למטה דרך, ונמצא, אתה שאבא כבר כלול מאבא, וכן אמא כלולה מאבא. אז הוא אומר, זה נכון שלמעלה במקום אריך אנפין הם עושים זיווג בשביל המוחין האלה, אבל כשהם נותנים להם, אז הם יורדים חזרה למקומם. שלפי זה קשה, איך אפשר שנעיד אבא צריכים להלביש אלו המוחין שקיבלו בעד זון למעלה במקום מגר דאריך שהם כולם מבחינת מה שילבישו אותם בעת שכבר אבא לבד כלול ממה הוא בן. זאת אומרת אם הם קיבלו עם אבא שהוא צד שעלה למעלה לקבל את ההערה שכולו צד מה, איך כשהוא ירד למטה למקומו יהיה לו מה הוא בן עם קומת נשמה הזאת שקיבל למעלה כשהיה כולו מה. זה מורכב קצת, אה? טוב, בסיכום אני אעשה את זה יותר פשוט. וכן אמא צריכה, להלביש בני שלה, המוחין שהיו שם, כולם בחילת בן. בית שכבר ידע למקומה, והמוחין שלה כבר כלולים, אמא או בן. אז הוא שואל, איך זה יקרה שכשהם בעלייה, אמא כולה בן והיא מקבלת נשמה מצד הבן, וכשתרד למטה, היא פתאום נהיית מה או בן. איך זה יסתדר לה? ואיך אבא, שהיה כולו מה למעלה, ירד למטה, ופתאום הוא מה או בן. מכאן מוכיח הרב, שאחרי החוש המוחין מתחלפים, שבן דה אבא, שהוא בינה וגבורה שלו, באים בנעיד אמא. ומעד אמא, שהם חומה וחזת שלה, באים בנעיד אבא. מה הוא מוכיח? הוא שואל, למה צריך את ההתחלפות? הוא אומר ככה, אבא עולה לאריך אנפין, אז הוא נהיה כולו מה? אמא עולה לאריך אנפין, נהיית כולה בן. אז הם מקבלים, כל אחד מקבל, הוא מקבל מה? והיא מקבלת בן. עכשיו, כשהם יורדים למטה, אז למטה הם מהו בן, לכל אחד מהם יש מהו בן, אז זה לא יסתדר להם. זאת אומרת, לכן כשהם יורדים למטה, למקומם, לתת לזיר אנפין קומת נשמה, הם חייבים את ההתחלפות שלהם. כי אם הם לא יקבלו התחלפות, אז הם עוד פעם יהיו מהו בן. אז זה לא עזר שלמעלה
הם עשו התחלפות במקום הריחמפין. לכן כשהם יורדים למטה לתת קומת נשמה, הם צריכים עוד פעם את ההתחלפות. כי זה לא עוזר להם שהם היו בהתחלפות במקום עלי עליון. כשהם באים למקומם עצמם, הם צריכים עוד פעם את ההתחלפות. זה מה שהוא אומר. כמובן, מקומם עצמם בסדר המדרגה. למי שזה קשה. וזה אמר. סיכום התירוץ, למה בכל זאת צריך את ההתחלפות? אתה רוצה לשאול? למה זה נקרא התחלפות? כי הרי הם כבר התחלפו. לא יש איפה הם דבר. התחלפו? הם התחלפו בערך הנפין. עכשיו הם חוזרים למקומם כבר מחולפים. הם לא יכולים להיות מחולפים, כי במקומם הם לא מחולפים. אז הם חוזרים למקומם, עוד פעם חזרו למצב הקבוע, ועוד פעם חוזרים להתחלפות כדי להשפיע את ההורות. הם חייבים את ההתחלפות גם במקומם הקבוע. לא מספיק שתהיה התחלפות בעליון שהם עלו אליו, עושים את ההתחלפות גם במקומם הקבוע, כי משם הם נותנים לזון. זה הבנתי, אבל הבנתי למה קוראים לזה אופן התחלפות, כי בכל, איפה התבטלה ההתחלפות? כי במקומם אין התחלפות. למעלה היה להם התחלפות, הם באים למטה, רואים שתי כלים, באבא ושתי כלים באמא. רגע, רגע, את הכלי הזה של השתייה, את הכוסות, תעביר לאמא. את הרעב, את הצלחות, תעביר לאבא. מה אני אעשה עם הכוסות? מה, אני אשים שם בשר בכוסות? צריך שתייה בכוסות. את היין, תעביר לאמא. את הלחם, תעביר לאבא. כן? מה? למה את היין לאמא? זה רק משל. ככה כתוב בפסח, שיין זה אמא. ולכן זה אבא. משם לקחתי את המשל. וזה אמרו. עכשיו הוא עושה סיכום של התירוץ, למה בכל זאת צריך את ההתחלפות גם כשיורדים למקומם. כי קודם לכן היה אבא כולו אומה ועם הבן, ואתה שהתחלפו ומתמזגו כנל. דיינו כמובן שהוא משווה המצב, דאבא ואמא שהיה בעת יציאת המוחין, דיינו שאלו לרחן, ששם ממילא יש התחלפות, אבא כולו אומה ואמא כולה בן, אלא מצב של התלבשות המוחין. מה זה התלבשות המוחין? במקומם, שם באופן רגיל, אבא יש לו מהבן וכן אמא. לכן אומר שצריך גם במצב התלבשות המוחין. את התחלפות כמו במצב יציאת המוחין. אז יש מקום יציאת המוחין בעליון, מקום התלבשות המוחין במקומם. אז גם במקום יציאת המוחין וגם במקום התלבשות המוחין. למשל, בן אדם נמצא בשיעור, בשיעור הוא באמת עשה התחלפות. למד בשיעור איך לחשוב בצורה הטכנית ואיך לחשוב בצורה של עבודה. הולך הביתה, בבית אצלו הכל מעורבב. הוא אומר, לא, גם בבית שאתה הולך ואתה לבד, גם תעשה את ההתחלפות הזאת. לא רק בשיעור תעשה את ההתחלפות הזאת ותלמד כמו שצריך כל דבר במקומו. כי זה עשה לך העליון. שהיית אצלו בשיעור, שאתה הולך עכשיו להתנהג לבד, זה לא מקום יציאת המוחין, איפה שלמדת. זה מקום התלבשות המוחין, איך שאתה מתנהג את זה. אז גם איך שאתה מתנהג את זה, גם תייצר את ההתחלפות הזאת. זה מה שהוא אומר. כאילו שזה בבית שלהם. מה? שזה בבית שלהם. בבית שלהם, כן. כן. נכון. במקומם הקבוע, בבית שלהם. כמו שבית יציאת המוחין היום מוחין דה אבא כולם מה? והמוחין דה כולם בן. כנל שאז שהם קיבלו לקומת חוכמה, ואבא קיבל חוכמה דה מה. ואמא קיבלה חוכמה דה בן, מה הכוונה חוכמה של השלמת כלים? כן, אתה בעת התלבשותם בזעיר אנפין, עשו נהי דאבא כולם מה, ודאמא כולם בן, דהיינו בסוד ההתחלפות כנ"ל. סיכום. סיכום לשיעור מספר 39. בשיעור הזה חזרנו קצת על השיעור הקודם, ועיקר מה שלמדנו בשיעור הקודם זה שיש ג' מצבים שנקראים בית המאורות הגדולים. וכדאי לזכור שיש ג' מצבים, כי בכתבים אתם תפגשו לכאורה סתירות, אבל אם תדעו על מה מדובר, אז זה לא תהיה סתירה. איזה ג' בחינות של בית מאורות הגדולים אנחנו רואים? פעם אחת בראש השנה, פעם אחת בערב יום הכיפורים, פעם אחת ביום הכיפורים עצמו, בנעילה. על מה מצביע כל אחד מבית המאורות הגדולים? בראש השנה בית המאורות הגדולים רק מצד נוקבה הגדולה.
והם נקראים בית המאורות הגדולים. אבל מצד נוקבה הקטנה זה לא בית המאורות הגדולים, היא עדיין רק שורש. בערב יום הכיפורים שקיבלה השלמת כלים רחל, שהיא נקראת נוקבה הקטנה, כשהיא קיבלה כבר השלמת כלים וירשה גם בפועל את כל מה שמחזהו למעלה, גם את בחינת לאה, אז בערב יום הכיפורים כשגמרה את זה, זה נקרא בית המאורות הגדולים מצד השלמת כלים של נוקבה הקטנה גם, של רחל. לאחר מכן ביום הכיפורים, זה נקרא השלמה, זה נקרא בית המאורות הגדולים, אבל מצד האור, שמגיע כבר אור גדול מאוד, שזה ביום הכיפורים בנעילה, וגם אותו דוחים. אז שלוש פעמים של התחלפות. זה מה שלמדנו בשיעור הקודם. בשיעור הזה היום, למדנו, עזמנו רגע את כל מה שלמדנו קודם, ובאנו להסתכל על נקודה פרטית שקורית בתוך המציאות של נתינת האורות של אבא ואימא לזון. איזה נתינה של איזה אורות? של השלמת כלים. אומר, בהשלמת כלים הזאת יש הבדל בין זירנפין לנוקבה שלו. שזירנפין והנוקבה שלו הם בנויים כך שיש ביניהם חלוקה לזכר ונקבה. בצד הזכר והנקבה שלהם, אומר, כשהם עולים למעלה עכשיו לאבא ואמא, אז יש להם קצת בעיה. כי אבא ואמא, כל אחד מהם, יש להם זכר ונקבה. יש זכר ונקבה לאבא ויש זכר ונקבה לאמא. אז מה הם יעשו? זירנפין בא לאבא, אז הוא בא לאבא, לאבא יש זכר ונקבה, הוא לא רוצה נקבה עכשיו. אבא שלו מתחיל לדבר איתו על צד הנקבה, אומר, אני לא רוצה לדבר על נקבה, אני רוצה צד של זכר. אז מה צריך לעשות? אז אבא אומר, אוקיי, אם אני יודע שעכשיו זירנפין עולה אליי, אז אני צריך להיות רק זכר, אז אני מוציא צד הנקבה שלי. נשאר רק עם זכר. מה אני אעשה עם צד הנקבה שלי? אני אתן לאמא. הנקבה שבאה לעלות, היא עולה לאמא. זאת אומרת, אני בא לאמא לקבל צד נקבה. אבל אמא יש לה צד זכר ונקבה, זה אומר את האמא, מה אני אעשה? אני אוריד את צד הזכר שבי. אני רק אשאר עם צד הנקבה. מה אני אעשה עם צד הזכר שלי? אני אתן אותו לאבא. אז אבא לוקח את צד הזכרים, אמא לוקח את צד הנקבות, שבאופן רגיל זה לא ככה אצלם. וזה נקרא התחלפות המוחין. שאבא לוקח את כל צד הזכר, ואמא לוקחת את כל צד הנקבה. ואז כשזירנפין ונוקבה עולים אליהם, אז זירנפין מקבל מאבא את צד הזכר, והנוקבה מקבלת מאמא את צד הנקבה. עד לפה זה ברור. זה כל מה שאמר היום בשיעור. עכשיו נכנסים לתוך פרטים בתוך זה. אז קודם כל להבין, זה הכלל. עכשיו פרטים בתוך זה, יש לנו שני נושאים עיקריים שלימד אותנו בפרטים בתוך זה. נושא ראשון, שמות. נושא שני, זה עניין של מה קורה בעת עלייה לריחנפין, ויש קצת מחלוקת למה בכלל צריך התחלפות המוחין אם הם כבר התחלפו. שני נושאים. שני נושאים פרטיים בתוך הנושא הכללי. עוד פעם, הנושא הכללי, כשזירנפין ונוקבה עולים לאבא ואמא, אז בכלל שזירנפין הוא כולו זכר ונוקבה היא כולה נקבה, אז חייב שגם אבא יהיה כולו זכר ואמא כולה נקבה, אבל זה לא ככה אצלהם. לאבא יש זכר ונקבה, ולאמא יש זכר ונקבה. אז הם מתחלפים ביניהם. אבא לוקח את כל צד הזכר, אמא לוקח את כל צד הנקבה. זה באופן כללי. עכשיו, הוא בא ואומר, בואו תראו, יש פה עוד שמות. חוץ מאשר לקרוא להם זכר ונקבה, אפשר לקרוא להם גם חסדים וגבורות. שאבא לוקח את כל צד החסדים שנקרא צד הימין, חוכמה וחסד, ואמא לוקחת את כל הצד הגבורות שנקרא בינה וגבורות. עוד שמות, מה? זה עוד שמות. ויש עוד שמות. למשל, השמות של מאובן. כי לאבא יש מאובן, ולאמא יש מאובן. אז אבא לוקח את כל צד המה, ואמא לוקחת את כל צד הבן. אז קראנו לזה בשלוש סוגי שמות. ולזכור אותם, אבל זה אותו דבר, זה אותו רעיון. רק יש שלוש סוגי שמות, אז לימד אותנו את כל השלוש שמות הללו. איזה שלוש שמות? של הזכרים והנקבות, או שקרא להם זכר ונקבה, או שקרא להם חסדים וגבורות, או שקרא להם מאובן.
אז או שנגיד שאבא לקח את כל צד הזכרים, או את כל צד המה, או את כל צד החסדים. או, וגם על הבינה, או על האימא. או שנגיד שהיא לקחה את כל צד הבינות וגבורות, או לקחה את כל צד הנקבה, שנגיד שהיא לקחה את כל צד הבן. אפשר גם ימין ושמאל. אז זה הנושא הראשון הפרטי בתוך, זה השמות שבתוך הרעיון הכללי. הדבר השני, עוד פרט שהוא נכנס אליו, ועוד קופקף, שזה קצת דבר יותר מורכב. מה הוא אמר לנו כאן? הוא אמר, יש פה בעיה. למה אתה בכלל צריך להגיד לי שיש התחלפות המוחין, אם כבר הייתה להם התחלפות המוחין? הרי כשאבא ואמא מקבלים את האור הזה של השלמת כלים, הם צריכים לעלות לערך רבי לקבל את זה. במקומם הם לא יכולים לקבל את אור של השלמת כלים, כי הם למטה מהקרום הזה שמפריד את החוכמה. למטה מקרום עוד התחף, הם צריכים לעלות לערך רבי לקבל. עכשיו, כשהם עלו לערך רבי לקבל את האור הזה, אז שם הם כבר התחלפו. אז אם הם התחלפו כבר, למה אתה אומר לשם אותם צריכים להתחלף? ועל זה הוא עונה, כי כשהם חוזרים למקומם, הם חוזרים למקום ששם אין את ההתחלפות. אז לכן גם במקומם, בכלים שמקבלים את מה שהם קיבלו למעלה בעליון, הם גם צריכים להתחלף. לכן יש הבדל בין המציאות של המקום שמייצרים את המוחין הללו, שהוא קורא למקום הזה יציאת המוחין והתלבשות המוחין. אז במקום יציאת המוחין בעליון באמת הייתה התחלפות, אבל במקום התלבשות המוחין של עצמם עוד לא היה. לכן הם צריכים לעשות התחלפות המוחין גם בתוך עצמם. זה ברור? אז בואו נסכם את זה בנקודות. סיכום בנקודות של שיעור מספר 39. תודה. נקודה ראשונה, למדנו בשיעור הקודם על ג' מצבים של בית המאורות הגדולים. הראשון, של נוקבה הגדולה בראש השנה. השני, בערב יום הכיפורים, השלמת כלים דנוקבה הקטנה. מצב שלישי, ביום הכיפורים בנעילה, שזה מצד המשכת האורות ואי קבלתם, שזה צד פנים. נקודה הבאה. בשיעור זה למדנו את הנושא הנקרא התחלפות המוחין. בו ראינו את הנושא המרכזי ועוד בית בחינות פרטיות בתוכו. נקודה הבאה. העניין המרכזי שלמדנו הוא כדלהלן. כאשר זעיר אנפין ונוקבה עולים לאבא ואמא כדי לקבל אור להשלמת כלים, אז נוצרת בעיה. שאבא יש לו צד של זכר ונקבה, וגם לאמא יש צד זכר ונקבה. אולם זעיר אנפין שעולה כולו זכר, והנקבה כולה נקבה. אז כיצד יקבלו למעלה? נקודה הבאה. את האתגר הזה אנו פותרים על ידי כך, שאבא לוקח את כל צד הזכר, גם את של אמא וגם את שלו,
ואמא לוקחת את כל צד הנקבה, גם את שלה וגם של אבא, ואז יכולים, אז ירנבין לקבל מאבא את צד הזכר, והנקבה מאמא את צד הנקבה. נקודה הבאה. הבחינה הפרטית הראשונה שלמדנו, היא שמות שונים לאותו עניין. שלצד הזכר קרה גם בשמות צד אמה, או חוכמה וחסד, או ימין. ולצד הנקבה קרה צד הבן, או בינות וגבורות, בינות וגבורות, או צד השמאל. נקודה שנייה, נקודה הבאה. בחינה פרטית שנייה שלמדנו, היא הקושייה מדוע צריך התחלפות המוחין של אבא ואמא במקומם, שהרי במוחין המדוברים הם עלו לערך אנפין לקבל מוחין אלו, וכשקיבלו הייתה כבר התחלפות המוחין. תשובה, היות וכשיורדים למקומם, שזה מקום התלבשות האורות ולא מקום יציאת האורות, אין שם את ההתחלפות. ולכן צריכים גם במקום, גם במקומם הקבוע, שתהיה התחלפות האורות לצורך חזון. עד כאן היום, תודה רבה.